מטר וחצי אופסייד. מה הם חושבים, שמה אשקלון מה זה הפועל באר שבע, שיכולה לפעול לקבוצות? פועל באר שבע קבוצה טובה, שיבואו, ינצחו את המשחק, אין שום בעיה. אנחנו לא יכולים לתת את הפורים האלה. יכול להיות שאנחנו, הפועל אשקלון, מפריעים למישהו בליגה? תגידו לנו, מוותר. לא נקבל עצבים, לא נשאר לפני המשחקים, הכל יהיה בסדר. זה משהו בלתי אפשרי, זה כל משחק חוזר על עצמו. כל משחק זה חוזר על עצמו. תוסעים את אשקלון במשחקי חוץ ומתעללים בנו. שופטים, תחזרו למה שיצא צביקה רוזן. שופט עשה טעות, תעלה אותו חודשיים להציע. זה לא יכול להיות. מה, מתכוננים במשחק, באים, עומדים, משחקים נגד קבוצה יותר טובה מאיתנו, עם תקציב פי שלוש מאיתנו. אבל אי אפשר ככה. אם אתם רוצים להוריד את אשקלון ליגה, בואו תגידו, נוותר, נשלב שחקני נוער, ונגמור את הסיפור הזה. לא נקבל עצבים. כל שבוע זה חוזר לעצמו, כל שבוע זה חוזר לעצמו. זה בדיוק הסיפור של הבקרה. זה אותו דבר בדיוק. נותנים אישור לקבוצות לשחק, שאין להם בכלל אישור על הכסף, אותו דבר פה. צריך לבדוק מה קורה בגבול השופטים. אני לא אחד שמתברן, אבל הגיעו מהם עד נפש, אי אפשר כבר להתנהל ככה. אתם רוצים? לא נוח לכם הפועל אשקלון בליגה? אין בעיה, תקבלו, ואתה תוריד את הליגה, נגמר. אין לנו פה להתעסק בזה. אנשים פה לפני התקפת לב, אנשים פה מלחצים בגזם, בשביל מי? בשביל מה? מבחינתך, יובל, האחריות על ההפסד הזה היא רק של השופטים? ברור. מה, לא ראית המשחק? מה אנחנו... פעם היינו נותנים גול מתנה. אין בעיה בגול מתנה, הכל בסדר. עכשיו שתי גולים מתנה. משבוע הבא ניתן שלושה שערים מתנה. איך אפשר להתנהל ככה? אפשר להפסיד. אני יודע להפסיד משחקים. הפסדנו, מפסידים לקבוצה יותר טובה, לא קרה שום דבר. יש לנו שבוע הבא לתקן, אבל למה? למה? אם אין שלא היה, גול באופן השני, מה אתם עוד רוצים? אני לא מבין, מה? אנחנו כזאת קבוצה גדולה, 4 מיליון שקל שכר שחקנים, אנחנו כזאת קבוצה גדולה, בשביל כל משחק לבוא ולתת שתי גולים פור, פעם זה היה גול אחד פור, עכשיו שתי גולים פור. די, שחררו אותנו מהקטע הזה, לא מתאים לכם. תוציאו אותנו, תורידו אותנו ליגה, תבחרו על קבוצה אחת, ונגמר הסיפור. יהיה שקט לכולם וטוב לכולם. אשקלון תישאר ליגה, אם זה לא תלוי בשופטים? אולי צריך להביא שופטים לקפריסין, כמו שהגיעו פעם. זה לא מקרה, אפשר להפסיד. פועל חיפה, אחלה קבוצה, באמת. ניצחו בכיף, אין שום בעיה. אבל אי אפשר, זה משהו שכל הזמן חוזר על עצמו. כל הזמן זה חוזר על עצמו. כל משחק שאנחנו יוצאים מגבולות אשקלון, זה מה שקורה. אנחנו כל משחק צריכים לתת פור לקבוצה השנייה. אנחנו לא כזאת קבוצה טובה שאנחנו יכולים לתת פור. אמרתי לך, אני יודע להפסיד, נסעתי עם אחים שלי הרבה משחקים, ניצחתי הרבה משחקים, אבל אי אפשר להתנהל ככה. מתכוננים, ועובדים, ועושים כל מה שצריך, ובא שופט ומפרק אותנו, ובא קבן ומפרק אותנו. קבן לא מספיק, לא ראית אופסייד.